אם אתם לא נותנים סאב ולייק ומפעילים את הפעמון תוך 3 שניות, זה מה שיקרה לכם. תומים, אני פותח פריים אייקון אפגרייד. נו לי ככה ניחושים. ארניין. מי מי לא שמעו אותך? ארניין. למה ארניין? מה אתה יהודי? מה זה אר? ארניין אחי, ארניין. יאללה. מוכן? 3. יאללה. 2. אחד, שחור, שחור, שחור. פותח עם האף, הוא סומק, למה? איזה משחיר. עכשיו תראה, זה משהו טוב. בבקשה. לא. מי זה? דל פיירו? זולה? זולה 90. עולה שטף. הלאה, בוא נראה כמה הוא עולה. ביגדה. אוי ובוי, הוא עולה 270, איזה ביגדה, אחי. ביג אל.